אדמו"ר מסוכותשוב, בעל אבני נזר, בשמואל מסוכותשוב, הביא את המדרש. ויאמר ישראל, רב עוד יוסף בני חי. אמרו רבותינו במדרש, אמר יעקב, רב כוחו של יוסף בני ממני. יוסף עבר אותי. יוסף יותר צדיק ממני. שכמה צרות הגיעו ועדיין עומד בצדקו. הרבה ממה שאני חטאתי ואמרתי נסתרה דרכי מהשם. אומר יעקב אבינו, יוסף יותר צדיק ממני. אני הייתי בעצבות, הוא היה שמח. כל הצרות שעברו עליו הוא היה שמח, הבית סוהר, היה עבד, שרת לשר סעות, טבחים. הוא נשאר שמח, ואני הייתי עצוב. אז עבר אותי יוסף. אז שואל אדמו"ר מסוכותשוב, אני לא מבין. אולי אתה למדת יותר טוב ממנו, אולי עשת צדקות יותר מיוסף, אולי התפללת יותר טוב ממנו, אז הוא עבר אותך במשהו אחד, מי אמר שהוא יותר צדיק ממך? אולי אתה היית עושה צדקות יותר ממנו, חסדים יותר ממנו. יש הרבה דברים בתורה, הרבה מקצועות בתורה. אז מי אמר שהוא יותר גדול ממך, יוסף? דבר אחד הוא יותר טוב ממך. אז הוא אומר, אדמו"ר מסוכותשוב, כי ונראה שזה העיקר הגדול, להיות יודע שכל מאורותיו הכל בהשגחה פרטית. העיקר הגדול, העיקר הגדול, כל הקופה של היהדות, מה זה? לדעת שכל מאורותיו השגחה פרטית, כל זה ניהול של השם. מי שיודע את זה, הוא עבר אותי. זה הכל היהדות. השאר זה צדפים, צדפים. ונראה לי שזה העיקר הגדול, להיות יודע שכל מאורותיו הכל השגחה פרטית מאת השם, ושכל ההסתרות והמניעות הכל הוא אלוקות ממש, וזה יוסף ידע. אומר יעקב אבינו, עבר אותי. הוא ידע שכל מאורותיו זה הקדוש ברוך הוא, לכן הוא נשאר תמיד שמח. הוא ידע שגם כל ההפרעות וכל המניעות וכל הכישלונות וכל האכזבות זה הקדוש ברוך הוא. גם זה שהוא עבד, וגם שהוא לא יכול לעשות מניין שם, ולא יכול ללמוד תורה שם, ואין לו יום כיפור 22 שנה, ואין לו ראש שנה 22. זה גם הקדוש ברוך הוא רוצה. אז גם הוא שמח עם זה. לכן הוא עבר אותי רב, עוד יוסף בני חי. כמה גדול כוחו של יוסף יותר ממני. ובכוח אמונה זו שבלב האדם שהכל הוא אלוקות, אומר אדמו"ר מסוכותשוב, הוא מחליף כוח לעמוד כנגד כל גל וגל. שאדם יודע, הכל זה אלוקות, הכל זה השם. הוא מצליח לעמוד כנגד כל גל וגל. שום גל בעולם לא יכול. שום גל בעולם לא יכול לשטוף אותו. אתמול היה אצלי יהודי, יש לו את המחלה, השם ישמור בריאות. הייתי בן 35, לא נשוי, צעיר, נחמד. אמר לי, הרב, מרוב כאבים אני לא נרדם בלילה. נרדם מעייפות, מתעורר מכאבים. שום כתבה, שום תרופה, שום משכך כאבים לא עוזר, שום תרופה לא עוזרת, שום קנאביס לא עוזר, שום דבר לא עוזר. איך אני יכול לשמוח בשם? אנוכי אשמח באדוני, איך אני יכול לשמוח בשם? אני לא מתלונן עליו, אבל איך אני יכול להיות שמח? כולי כאבים. תראו, מי יכול לעמוד בסוד השם? מי יכול לעמוד במקומך? אבל תדע לך דבר אחד. ככל שייכנס בחדרי גדולתו יתברך, כך תגדל בו השמחה. כמה שאתה תבין יותר מי זה אלוקים, אתה תהיה שמח עם הכאבים האלה. אם אתה תאמין באמת שאדם לא נברא בשביל העולם הזה, בשביל העולם הבא אדם נברא. האדם לא נברא בשביל העולם החולף הזה. לא נבראנו בשביל העולם הזה. היסוד הגדול הוא שאנחנו לא נבראנו בשביל העולם הזה. נבראנו בשביל העולם הבא. ואת העולם הבא מקבלים רק מכאבים של העולם הזה. כי העולם הבא נקנה בייסורים. כל העולם הבא יהודי מקבל רק מהכאבים של העולם הזה. כמו שאומר התניא הקדוש, גן עדן מוקף במיאוסים, גיהינום מוקף בתענוגים. הדרכים שמובילות לגן עדן זה דברים שאנשים לא אוהבים. כל המיאוסים, כל האכזבות, כל הכישלונות. כל ההפסדים,
כל הביזיונות. מזה נבנה עולם הבא. עולם הבא נקנה ביסורים. מה המטבעות שקונים עולם הבא? כישלונות, אכזבות. לא הצלחת עם הילדים, אתה שמח. זה עולם הבא שלך. לא הצלחת עם אשתך, במקום לקרוא תהילים מקורא עיתון, אתה שמח. זה העולם הבא שלך. זה העולם הבא שלך. לא הצלחת עם השותף, אתה שמח עם זה. שהוא לא יד אחד איתך, לא. זה העולם הבא שלך. זה העולם הבא. אז אומר אדמור מסוכות שהוא בכוח אמונה זו שבלב האדם, שהכל הוא אלוקות, הוא מחליף כוח לעמוד כנגד כל גל ואין שום גל שוטפו. ואם חז ושלום הוא חושב שהוא מושלח בין פני השם. אדם חושב, זה אותי השם זרק, אותי השם לא. אז זרק אותי לסתרה אחרה, לעוונות שלי. יש בו כבר לא דואג לי אני. אם חז ושלום חושב האדם שהוא מושלח פני השם, ואינו מביט עליו השם, בלתי אפשר לו להחזיק מעמד, שישאר בצדקתו. אתה לא יכול להחזיק מעמד בירת שמיים אתה. חס וחלילה בעולם הקדוש ברוך הוא לא זורק את האדם. כאשר אליי היום יהודי מניו יורק אומר לי, הרב, 6 חודשים החנות שלי סגורה במנהטן. 6 חודשים סגורה החנות בגלל הקורונה. הגוי בעל הבית שמזכיר לי את החנות, שילמתי לו 50% מהזכירות. אין, חנות סגורה 6 חודשים. אין, מדינה לא אומר שתפתח חנויות. סגור במנהטן. למרות זה שלמתי לו. היום שלח לי מכתב מעורדי, אני מפנה את כולכם, כל הבעלי חנויות. הרב, יש לי סחורה, תקועה איתי, סטוקים של סחורה, איפה אני אקח אותם? איפה אני? מה אני אעשה איתו? לא איתו שאדוני עמו. איך תעשה שמחה בבית, אמרתי לו. תעשה שמחה, תעשה עליי שיום בבית, תגיד לשתך. ברוך השם, השם אצלנו חנות יותר טובה. אבל אין חנות יותר טובה. המקום שאני נמצא הכי טוב בניו יורק, מנהטן. מקום הכי טוב בניו יורק, אין מקום יותר טוב מזה. תראו, לקדוש ברוך הוא יש. לקדוש ברוך הוא יש. להנחיל אוהבה יש. יש לשם יתברך. קצרה ידי מושיע, היד אדוני תקצר. יש לקדוש ברוך הוא הכל לתת לך, רק תהיה שמח. מה תקבל את זה בשמחה, תריב איתו, תלך לעורך דין, אין בעיה, אני עוזב מה שאתה רוצה. קח את הסחורה, תלך. איזה חנות השם הולך להביא לך? איזה חנות השם יביא לך? איזה מקום השם הולך להביא לך? צריך לדעת שהשם עושה לך את זה. אם אדם חושב, לא, השם זרק אותי לגוי הזה, חס וחלילה, אתה לא תוכל להישאר צדיק. והשם עושה לי את זה, הכל זה השגחה פרטית, הכל זה אלוקות. הכל זה השם יתברך. ואומר אדמור מסוכות שוב, וזה יובן מאמר הכתוב, ואמר האלוהים כי אלוקיי בקרבי מצאוני הרעות האלה, ואנוכי אסתר אסתיר פניי על כל הרע אשר עשה. ויקשו כולם, הלא כשאמר כי אין אלוקיי הרי הוא וידוי, ולמה לא ירחם עליו השם? ומתי מדוע יוסיף להסתיר פניו ממנו? ולענל מובן, שכשאמר אין אלוקיי בקרבי, הוא חושב שהוא מושלח מהשם, ולא שם ליבו שזה עצמו אלוקות. אתה לא מבין שזה השם? זה לא הגוי. כשאתה לא מבין שזה השם, עכשיו אני אסתיר את פניי ממך. אנוכי אסתר אסתיר פניי ביומו על כל הרע אשר עשה. אבל אם אתה מבין, זה לא הגוי, זה לא המתלונן, זה לא השכן, זה האלוקות בכבודו בעצמו. זה הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם, נמצא השם יתברך. ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם, נמצא השם יתברך. לי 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 גם מהחום דברים הקשים העוברים עליך,
אני עומד, אני עומד, אני עומד. אוי אוי, גם מאחורי הדברים הקשים העוברים. איי, אני עומד, אני עומד, אני עומד, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה בוודאי גם נמצא השם יתברך, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. לי לי לי, גם מאחור דברים הקשים העוברים עליך. איי, אני עומד, אני עומד, אני עומד. נאי נאי, גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך. אני עומד. היו אצלי אתמול זוג גם, בחור ובחורה רוצים להתחתן, ההורים שלה לא סובלים אותו, וההורים שלו לא סובלים אותה. שתיהם מחרימים את החתונה. אומר לי, הרב, איך נעשה חתונה בלי משפחות? אמרתי, לא תדאג, השם יהיה שם. השם יהיה שם. אם אני כאן אומר השם, הכל כאן. הקדוש ברוך הוא יהיה, לך תחתנו, תדאגו. ההורים שלה מחרימים אותו, ההורים שלו מחרימים אותה. היי, העם היהודי הזה, מה נעשה לו? העם הזה אוהב מריבות. השם נותן לאנשים שמחה. רבי נחמן אומר, אם השם נותן לך שמחה ואתה נכנס לצער, תדע לך שתמה זכות אבותיך. אם אתה כזה דרגה נמוכה שאפילו יש לך שמחה אתה נכנס לצער, נגמרה לך זכות אבות. אתה נתתי לך שמחה, אתה בצער, אתה עושה נחמות, אתה עושה מריבות. הוא רב מי יסנדק, הוא רב איך יקראו לילד, הוא יקראו על השם שלי, לא יקראו על השם שלי. אם כשאני נותן לך שמחה, אתה גם בצער, אתה, איך אומרים, הכי מסכן בעולם, אומר רבי נחמן. תם הזכות אבות. תם הזכות אבות. אז הוא אומר, אדמור מסוכותשוב, כשאדם חושב, השם זרק אותי, זהו, אני בכאבים, זהו, השם כבר לא. אני עושה לך את הכאבים. ומשה ניגש לערפל ששם האלוהים. איפה שיש ערפל אלוקים נמצא? היה אלוהיך ברומי. איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? בצרות שלך, שם הקדוש ברוך הוא נמצא. בצרות שלך אני נמצא. כל אני עושה לך, אומר השם. לכן יוסף ידע את זה, אומר יעקב, הנה, אני לא ידעתי את זה. אני מיינתי להתנחם. אני חשבתי שהמניעות שלי זהו, אכלתי אותה, הפסדתי עולם הזה, הפסדתי עולם הבא. כמו שאומר רש"י, ימות הפעם, הייתי בטוח שימות שתי מיטות, אומר יעקב. בעולם הזה, בעולם הבא. כשנבאתי לעצבות, עכשיו, כשאני שמח, אני רואה אותך, אני אמות רק פעם אחת. יעקב, הנה, אומר, לא יהיה לי עולם הבא, אני נפלתי בעצבות, אני. לי לא יהיה עולם הבא, חקוק שבכיסא, בחיר שבאבות, חקוק בכיסא הכבוד. יעקב, אבינו. הייתי בטוח אין לי עולם, אבל למה נפלתי בעצבות אני? לא האמנתי שזה השם, כל המניעות האלה, כל הילדים האלה, כל המלחמות. לא האמנתי שזה השם. חשבתי שסתרה אחרה התגבר עליי. למה נסתרה דרכי מהשם? ויוסף לא טעה בזה. יוסף לא התבלבל, הכל זה השם, הוא אמר. הכל זה השם. וכן אומר אדמו מסוכותשוב. ובזה שאדם חושב שאיננו מושגח ביסוריו מהשם, הוא מביא עליו הסתרת פנים. כי כמים הפנים לפנים, שמאחר שחושב שאיננו מושגח, הוא מסתיר פניו ממטה למעלה, בזה הוא גורם הסתרת פנים מלמעלה למטה. ואין לך שעה קשה כאותה שעה שכתוב, אנוכי אסתר אסתיר פניי. ואז האדם יכול לרדת ביותר, וצריך חזוק גדול לדעת שגם ההסתרה זה אלוקות. גם ההסתרה זה אלוקות. זה גם הקדוש ברוך הוא. מה הסתרה? נו, לא מצליח, לא. זה רצון השם. זה אלוקות, ככה השם מבין.
לכן העיקר הכל זה האמונה בהשגחה פרטית, שהכל זה יש בשגח מהשם, זה יותר מהתורה, זה יותר מהלימוד, זה יותר מהתפילה, יותר מהצדקות. יכול להיות אומר יעקב, עשיתי יותר תורה מיוסף, אולי למדתי יותר תורה ממנו, אולי התפללתי יותר טוב ממנו, אולי עשיתי צדקות יותר טוב ממנו, אבל הוא ידע את הכל השגחה פרטית, אז הוא עבר אותי. כי העיקר הכל זה האמונה בהשגחה פרטית של השם, זה העיקר הכל. השאר זה צדפים, זה צדפים. זה העיקר הכל, וזה העיקר הגדול, את יודע שכל מאורותיו, הכל הוא השגחה פרטית. הכל זה השם יתברך. לכן תראה, אומר רבי שחר מרומינוב הקדוש, הוא אומר, מיום שירד יוסף למצרים, לא תראה פסוק אחד בתורה שהוא לא מזכיר בו את שם השם. משעה שירד יוסף למצרים לא מצאנו שדיבר דיבור אחד מלהזכיר שמו של הקדוש ברוך. נהיתי ונחזה, תסתכל. בשעה שטבע אותו אותו מרשעת, אמר לה, ואיך עשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוקים. אחר כך שקרא לו פרעה, שמעתי עליך נשמע חלום, אלוקים פתרונים. כולם מזכיר את אלוקים. אחר כך אלוקים יענה את שלום פרעה. אחר כך את אשר אלוקים עשה הרע לפרעה. הכל אלוקים, אין משפט אחד בתורה שיוסף לא מכניס שם את שם השם. הדבר אשר אלוקים עושה הרע את פרעה. כי נכון הדבר מאם האלוקים האלוהים לעשותו. ויקרא יוסף שבא בכל מנשה, נשה אני אלוקים. שם השני אפרים, אפרה אני אלוקים. אין משפט אחד בתורה, יוסף לא מזכיר את אלוקים. כל התורה, כל הפרשיות, שים לב, איפה יוסף מדבר, יש שם השם אלוקים. שמו של הקדוש ברוך הוא שם. אחר כך רואה את בנימין, אלוקים יחנוך בני. אומר לאחים, את האלוקים אני ירא. אחר כך למחיה שלחני אלוקים. וישלחני אלוקים לפניכם. אתם לא שלחתם אותי נקי אלוקים. מרו ועלו אל אבי, סמני אלוקים לאדון. רק אלוקים, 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 אלוקים. אין משפט אחד בתורה, הוא לא מזכיר את אלוקים. יוסף הצדיק. זה מה שכותב רש"י בתחילת פרשת וישב. ויהי השם את יוסף. שם שמיים שגור בפיו. אין משפט אחד שהוא מוציא מהפה בלי אלוקים. אין משפט אחד. אלוקים, אלוקים. כל אלוקים, הכל הקדוש ברוך הוא השתבח שם. ואחר כך אומר ליעקב, ויאמר בני אשר נתן לי אלוהים בזה. ויאמר אלוהים יוסף אל תראו תחת אלוקים אנוכי. ויאמר ישראל ואנוכי מת ואלוהים פקוד יבכותכם. הכל דיבור ודיבור מזכיר שם. אין משפט אחד בתורה. תסתכלו בכל הפרשיות שיוסף מדבר, לא מכניס שם אלוקים. לא מכניס שם אלוקים. למה? לא לטעות, לא לשכוח שהכל זה הנהגה. הכל זה פיקוח, הכל זה תכנות, הכל זה סדר של השם יתברך שם. אין פה שום דבר צירוף מקרים, אין פה שום דבר מאורעות, הכל זה תכנון של השם יתברך שם. ככה השם רצה. ואם השם רצה, אני מרוצה. מה שהשם רוצה... ואני מרוצה לילה עם השם אני מרוצה לילה עם השם אני מרוצה מה שהשם אני מרוצה. לכן אומר רבי אברהם אזולאי זקנו של החידה, כבר נתפרסם לעין כל, שאין לעלות בדעת שום מאמין, שתקרה פעולה קטנה או גדולה, שתהיה על ידי מקרה, להכל בהשגחה עליונה. אין מאמין אחד בעולם, יהודי דתי אחד בעולם, שמבין שאם קרה משהו, זה לא השגחה של השם. הוא גנב אותו, הוא רימה אותו, הוא קילל אותו, הוא ביזה אותו. הכל זה השגחה של השם, הכל זה השם. הוא אומר הרב, ולא השגחה מכוחות המלאכים ומכיסאות ומספירות. זה לא השגחה ששם עושים איזה מלאך שינהל את העניינים. איזה ספירה בשמיים, איזה שהוא אורות בשמיים.
אלא הכל השגחת האל סופית עלי, הכל אני השם בעצמו, בכבודו בעצמו מנהל את הכל. הכל השגחת השם האל סופית עלי. אתם עשרתי את זה לאיזה עוזר, לאיזה מנכ״ל. אני הכל. אני מחצתי. אני הרפא. אני העמיד, אני החיה. הכל אני בעצמי בכבודי עצמי. השתבח שם משה. ולא יעלה על דעת שהוא מאמין. איש יש לו טיפת אמונה, לא יעלה לו על דעתו בכלל. שקרה משהו בלי השגחת השם. בלי השגחתו של הבורא יתברך. כל בידו יתברך. כל השגחת השם יתברך. לכן, כשאדם יודע את זה, תמיד הוא מרוצה, תמיד הוא שבע רצון, תמיד הוא לא מודאג, לא מפוחד, הכל זה השגחת השם הזה, אני יכול על השם, אני. כל זה השם אין מה. השם מבין, הוא עושה לי הכי טוב בעולם. ושמאמין שאין שום תנועה ומקרה, הוא מרפא את נפשו מכל תחלואיה. כשאדם מאמין שום מקרה, אין דבר כזה. רפא את נפשו מכל תחלואיה. אחד אמר לי, הרב, אשתי כל לילה יושבת עם הטלפון, משחקת איתו, אני הולך לישון, לה, בואי תשני, לא, אני לא עייפה, אני קם לבית הכנסת, היא הולכת לישון. אומר, איזה חיים אלה, הרב, מה זה, איזה חיים אלה? אין שום מקרה, הכל השגחת השם. על כל השגחת השם. השם יחליט לצער אותך, מה אתה רוצה? אתה רוצה לשכב בית חולים? לא, אז אתה יכול לשכב בבית בלי אישה. מה אתה רוצה? יכול לשכב בבית חולים, היא תהיה איתך כל הלילה שם בית חולים. אתה רוצה? כן. לא, לא רוצה. זה על כל השגחת השם. דיברת, ביקשת מנה יפה, כן. לא רוצה, לא רוצה. השגחת השם הכל. והוא אומר, כשהוא מאמין, אומר, ואמונה שמאמין שאין שום תנועת מקרה, הוא מרפא את הנפש מכל תעלויה, והיא כוללת כל המידות הטובות, ואוהב את חבריו שעושה לו רעות. אוהב אותה, עושה נגדי, אבל זה מה נעשה, זה השם גזר עליי כך. זה השם גזר עליי כך. אז אני יכול, מישהו יכול לעשות משהו בעולם בלי רצון השם? מישהו יכול להזיק לי בעולם בלי רצון השם? בלי ציווי השם? כי אין שום מקרה בעולם. ובדין שמיים נעשה זה שלוחו של מקום לבזות אותו ולחרף אותו. שבלתי גזירת עליון אי אפשר ששום נברא יצער אותו אפילו צער קטן. בלתי גזירת עליון אף אחד בעולם לא יכול לצער אותך. והשם יתבר שלח אותו שיצער אותך. שלח אותה שצער אותך. ולכן יקבל באהבה ובחיבה. באיזה באהבה. ואהבת את השם אלוהיך. שלא יהיה לבך חולק על המקום. אל תחלוק עליי, אומר השם. עשיתי לטובתך. ואתה צריך למות באיזה תאונה, היית צריך לה. השם ישמו, היית צריך ליפול באיזה מחלה. אני עושה לטובתך, אומר השם. אל תחלוק עליי. אני עושה בשבילך הכל. זה העיקר הכל, ידעו לכם. כל המניעות זה השם, כל ההפרעות זה אלוקות. זה אלוקות. זהו הבורא יתברך מכבודו בעצמו עושה לי את זה. אני הולך לריב עם השם. חס וחלילה. לכן, אומר רבנו חזון איש, מי שהוא איש מאמין, מעולם לא נפגע מרעהו. יש לו אמונה, אף פעם נפגעתי ממך. אני פגוע ממך אשתי. אתה אומר, מישהו, אני פגוע ממך, אתה אומר, אני לא מאמין באלוהים. זה המילים שלך. אתה אומר לחמיך, נפגעתי ממך. מה אתה אומר לו? לא מאמין באלוקים.
שמאמין מעולם לא נפגע ומרעו אומר חזון איש. יודע, כל זה השם עושה לו מאהבה. והוא מוכן מראש לקבל באהבה נאמנה פצעי ונזיפות שחלוק לו רעו. השם שלח אותו מאז. מוכן לקבל באהבה. אתה ככה מדבר אליי, אני איתו גמרתי, לא רוצה לראות אותו, שלא יבוא אליי יותר. מוכן לקבל באהבה כל נזיפות, כל פצעים שיחלוק לו חברו. יהודי מאמין, כולם שליחים של השם. כי כולם עבדיך. והרבה שלוחים למקור. הרבה שלוחים יש לקדוש ברוך הוא השתבח שמו. לכן אסור לנו, אסור לאבד את האמונה הזאת בהשגחה פרטית. אסור לנו. עד שזה עיקר הכל זה. מי שמצליח להחזיק בזה, ובשביל השם עובר הרבה צדיקים, אפילו מתפללים יותר טוב ממנו, עוד לומדים תורה יותר טוב ממנו, לומדים תזכות יותר טוב ממנו, אתה בשביל השם עברת את כולם. כי העיקר הכל זה האמונה. זה העיקר הכל. שהשם אוהב אותי ואני אוהב אותו. ואין אהבה זו ניכרת, אלא בשעת דוחק וצרה. אחרי זה בעיה, אחרי זה דוחק, השם עושה לי את זה לטובתי. הוא לא עושה לי את זה לרעתי. הוא עושה את זה בשבילי, למעני. זה העיקר הכל. אחרי מה יעקב אבין, הוא עבר אותי, יוסף עבר אותי. הוא עבר אותי. ולכן אומר רבי יעקב מפולנה, איזה הוא מכובד? אחמד הבריאות, שנאמר כי מכבדה יכבד. מה לא מבין? טוב, איזה מכובד מכבד את הבריאות? אך כתוב, איפה הפסוק הראיה? כי מכבדה, אם מי שיכבד את השם, אני אכבד אותו. אתה זה להביא לי ראיה שמכבד את הבריאות, מה זה לכבד את השם? כי הבריאות זה השם! זה הכל השם שלא יכול להיות כמותו, זה השם! המכבד את הבריאות זה מכבדיי. כי אתה מביא שהוא שליח שלי. אומר רבי יעקב פולנה, זהו מכובד המכבד את הבריאות. איזה בריאות? נגיד לב לא יפה. נגיד לב בהחצנות, בהתנשאות, בעמומיות, מכבד אותה. השליחים של השם. שליחים של ההשגחה העליונה. למה השם שלח לי אדם כזה? אין מזווגים לאדם לפי מעשיו. כנראה גם אני כזה. זה נקרא מכובד ומכבד את הבריות. ולכן המבזה שהוא נברא, מבזה לאומן שעשה. זה גנב, זה רמאי. אני שלחתי אותו להיות רמאי, להיות גנב. בזה את האומן. בזה את האומן שבראו. לכן יהודי שחי אמונה, אומר רבי נחמן מברסלב, הנגזרת של זה זה שלום עם הכל. שלום עם הכל. חי בשלום, איש אמונה חי בשלום עם הכל. אין לו מריבה, אין לו טענה, אין לו קפדה, עליו נברא בעולם. וזה אין פה רק אלוקות יש פה, אין פה כלום בעולם, רק אלוקות. זה הסימן של אדם מאמין, שהוא איש שלום. כמו שכתוב, כי בשמחה תצאו ושלום תובלון. אין, לא תראו אותו טוען טענות, לא תראו אותו כועס, לא תראו אותו מקשה קושיות, שום דבר. ככה שנדבך מבין.
כן? לכן, לכן, כן, אומר הזוהר הקדוש, אומר הזוהר הקדוש, ואילין דמחבבין ייסורין, מתהפך להודינה לרחמי. הזוהר בתיקוני הזוהר אומר, יסוד להפוך את הדינים למתנות, לרחמים. בא לאדם דינים, בא לו גזרות, מראים מחבבין ייסורים. מקבל את זה בשמחה. לא מקבל את זה מרמור. לא מקבל את זה בלית ברירה. אומר, יש רזה, זה כל רזה. בדה רזה, להתהפך מדינה לרחמה. והוא, אבן מעשו הבונים, מעשו ניסורין, ואילין דחביבי ניסורין, התהפך לו מדינה לרחמה. וכולם מועשים את הבעיות. בא לו, פעם בא לי הצרה הזאת. ומי שרוצה להפוך את זה לרחמים, מקבל את זה בהסכמה. אומר, די, אין לי כוח כבר בשביל זה, עזוב אותי. מקבל את זה בהסכמה. ונקרא מהפך דינה לרחמי. את כל הדינים התהפכו לרחמים. הכל. סיפר לי יהודי אחד, אמר לי, הרב, הייתי שבור, באו, הוצאה לפועל, לקחת לי את המכונות מהמפעל, אז הייתי שבור, הוצאתי מן האוטו, תעוררתי בית חולי, אמרו לי, אתה מורדם פה 5 ימים בטיפול נמרץ. תפך לו האוטו. אומר, כשהייתי בטיפול נמרץ עם כל המכשירים, אמרתי, השם, אני מקבל באהבה כל מה שאתה עושה לי. הוא אומר, איך הכל התהפך לי לרחמים? הייתי 3 חודשים בית חולים, שם בשיקום הכרתי מישהי, ומתחתן איתה עכשיו. באה חברת ביטוח, נתנה לי סכום בדיוק של החוב שהייתי חייב למפעל, 250 אלף. באה סוכן ביטוח, אמר לי, תשמע, בוא תיקח בלי משפט 250 אלף. בדיוק התהפך לי כל הדין לרחמים. למה? כי בא, אמרתי בטיפול נמרץ, שמה תעשי לי אני מקבל. הרופא אמר לי, לא יודע אם אתה תלך על רגליים. לא. שמה תעשי לי אני מקבל באהבה. אומר הזוהר, זה רזה, זה מהפך דינה לרחמה. יסוד. מה זה הסוד הזה? זה נקרא מדי חביבי ניסורין. אמרנו שעולה מקבל את זה באהבה. מה שעשת לי מקבל. סומך עליך ריבונו שעולה 100%. סומך עליך. זה סוד שמהפך את כל הדין לרחמים. לכן אדם בא לו איזה משהו לא טוב. מה מראש מקבל את זה בשמחה. זה צריך לשים אותו מוגבל בבנק אם יחזור לו צ'ק. הוא לא הולך עכשיו אוכל, מוריץ את השערות שלו עכשיו, מה יהיה, אני אהיה מוגבל, לא יהיה לי צ'קים. לא לי ישרק. זה מה שאתה רוצה, זה מה שיהיה. לא יהיה לי צ'קים, זהו, זה מה שיש. לא יהיה לי אשראי, לא יהיה אשראי. מה? זה מה שאתה מבין. הכי טוב לי. לא אוכל את עצמו. הכל יתהפך לך לרחמים עכשיו. המצב שראה נביא לך איזה משקיע, עכשיו משקיע בעסק שלך. יהפך לך דינה לרחמי. עובד שלא עזב אותו. מה, אז עובד יחזיק לו את כל החנות. מה אני אעשה עכשיו? לא נכנס לעצבות. השם יתברך שמך. אם הוא עזב פה, זה הכי טוב בשבילי. מחבבי ניסורין, מחבב את הקושי. יתהפך לו דינה לרחמי. תראה עכשיו איזה עובד אני אביך, פי 10 יותר טוב ממנו. פי 10 יותר טוב ממנו. השתבח שם השם. חטפס אותי השבוע, עצתי ממוסיוב, הוא אמר לי, הרב, שחרתי דירה ממישהו 12 חודש, נתתי לו 12 צ'קים,
חודש לפני סוף שנה יצאתי, הבאתי לסוחרים אחרים במקומי. אמרתי, זה הצ'ק של ה-12, תן לי. לא הייתי בדירה, הבאתי לך סוחרים. הצ'ק האחרון, לא גרתי בדירה חודש האחרון, הבאתי סוחרים במקומי. הסכמת איתם, הכל. תן לי את הצ'ק האחרון. אמרו, לא, לא תקבל. שודד ים. לא תקבל. אתה רוצה איך בית משפט, לא תקבל. אמר לי הרב, מה נעשה? וקנה לו מתנה. קנה לו מתנה לשודד. לכנה לו עד פארקר. תראה לו, היית סוחר טוב, מודה לך. יתאפר לך דינה לרחמה. אתה תקבל דירה בחצי מחיר, תקבל. מה דה מחבבין איסורים? יתאפך לו דינה לרחמה. אני אעבור לך את כל הדין לרחמים, אומר שתבא שמש. לא נאמין לקדוש ברוך הוא. כשברוך הוא מפתיע לנו. סמד איסורי קיבולי. תרופה של כל האיסורים, קבל אותם. תסכים להם. תכיל אותם. אל תלך לריב, אל תקוטט, אל תתמרמר. תכיל אותם. תאמין בי. תאמין בי, אני עושה לך טוב, אומר השם. אני לא עושה לך רע. אני דואג לך. סמוך עליי, אומר השם. אני לא גונב אותי לאור יום. נכון, אני שלחתי אותו לגנוב אותך. הגמרא לא אומרת, מסכת הענית. תעביר גם מסכת הענית. הגמרא אומרת, היה אחד בא לרב, אמר לו, הרב, גיסים שלי, איזה צרות עושים לי. איזה צרות עושים לי. כל היום באים, משפילים אותי, תראה, אנחנו שלנו עסקים, תראה, זה לוזר אתה, כל היום מעליבים אותי. הגמרא אומרת, איזה סיפורים אני אומר. מה הייתה כבר ככה? רבים אני אבא שהכיח כמד דרבי יצחק בר אלישיב. אחד מהחכמים היה נמצא אצל רבי יצחק בר אלישיב. אמר לו, עתירי די בית חמי מצערו לי. הוא אומר, חמי הגיסים שלו עשירים, כל היום משפילים אותי, מבזים אותי, תראה אתה עני, תראה אתה מסכן, תראה אתה זה, מה זה, לך תעשה עסקים, לך תזה, תראה מה, אתה כלומניק, אתה אפס. דה, אני לא יכול, הרב, כל אירוע, כל ברית מילה, כל בר מצווה, כל... אמר לו, מה אתה רוצה? מה שיהיו עניים גם הם. אמר לו, יענו, מחמים אחר הם עניים. מה זה, כולם פשטו רגל באותו יום. מה אומרת? כולם פשטו רגל. זה בא לו מס הכנסה, זה בא לו, איך הוא מפסד, זה הלכה לו הסחורה, זה נשרף לו החנות. לא היה ביטוח, כולם נהיו עניים. עומד הגמרא, בא אליו עוד פעם לרב שלו, אמר, קדח כולי, עכשיו הם באים עליי, רוצים שאני אתן להם כסף. תן לי הלוואה, תן לי זה, תן לי הלוואה, יש לך זה, תן לי. הם באים עליי עכשיו. אמר, אז מה אתה רוצה? אמר, שיחזרו להיות עשירים, לא נורא, כן, אכפת לי מהביזיונות. אמר, טוב לי, עטרו, שיחזרו להיות עשירים. מה רוצה להגיד לנו הגמרא בזה? אז זה הכי טוב לך ככה, זה הכי טוב לך. זה טובתך. אם לך משהו אחר, אתה לא תסבול את זה. כן? לכן, חביבין יסורין, להתהפך לאודינה לרחמי זה רז... זה סוד, אומר הזוהר הקדוש, זה רזה. זה רזה שנקרא אבן מעשו הבונים. אבן, לא רוצים את זה אנשים.
אבל זה ראש פינה הזה, דע לך, אם אתה תקבל את זה, זה הצלחה שלך יהיה. אם אתה תקבל את זה, זה הצלחה, זה יביא לך. לכן כותב אור החיים הקדוש, נתתי לב. ראיתי לתת לב לדבריהם שאמרו כל זמן שאחד מיורדי מצרים היה קיים, לא התחיל השעיבות. אומר אור החיים הקדוש, עם ישראל ירדו למצרים, צריכים להתחיל לעבוד. למה הם קיבלו שם בית מלון? מיטב הארץ, הושב את אחיך ואת אביך, נתן להם את מיטב הארץ, גרו בווילות, כולם קיבלו, איך אומרים? מגורים במקום הכי טוב. למה? צריכים להתחיל לעבוד, פעינו אותם. אז מאור חיים הקדוש, למה זה כך? שקוזמה שאחד מיורדי מצרים קיים לא התחיל השעיבות. לכתיב הימות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא, ואז התחיל השעיבות. מאור חיים הקדוש, שזה היה להם לתשלום קבלת גזירת מלך ברצון, פקע מהם השעיבות. כי סמדי סורי קיבולי. הם באו עם ידיעה, הולכים להתענות במצרים. יעקב ירד למצרים ודיה, אני הולך לעבוד במצרים. לכן אמר לו השם, אל תירא מרד המצרימה. כי לגוי גדול השמחה שם. אל תפחד, תלך תעבוד, אל תפחד, אני אושע זוכה. יעקב ואלה בו עם ידיה הולכים לטענות. קיבלו את זה באהבה. למה בוא נברח לאיזה מקום אחר? נלך באהבה, נקבל גזירת השם. אומר החיים הקדוש, קיבלתם גזירת השם באהבה, פקע מהם עול השעיבות. אתה קיבלת את זה באהבה, אתה לא צריך את השעיבות כבר. כי סמדי סורי קיבולי. ברגע שהסכמת לזה, אתה כבר לא צריך להרגיש את זה. סמדי סורי קיבולי. מכיל את זה, ריבונו של עולם, מה שאתה רוצה, מקבל את זה. אתה מקבל את זה? כן. לא צריך להרגיש את השעיבות. תרופה של כל האיסורים זה לקבל אותם. מה זה לקבל אותם? קבלינו באהבה. מסכים למה שאתה עושה, השם, מסכים. אשתו לא שומעת, לא מסכים, השם, מסכים. לא רב איתה, לא עוין אותה, לא שונא אותנו. שותף שלו לא נאמן איתו, מסכים לזה, השם, מסכים לזה, מכיל את זה, מקבל את זה. אתה תראה לבד, הוא יעזוב. הוא יגיד לך, בוא, אני עוזב את העסק. כל דבר בחיים, מכיל אותו, מקבל אותו. יש לו שכן, כל המזמין לו משטרות, מכיל את זה, מקבל את זה. לא רב איתו, לא מתקוטט איתו. זהו, זה התיקון שלי, ששכן הזמין לי משטרה כל יום. מכיל את זה. מקבל את זה. זה סמד איסורי קיבולי. והעד הנאמן לזמר החיים יוכבת בסך בת אשר. אשר היו ימרדי מצרים ובהמם היה שעיבוד. והטעם שביאם יעקב בעל כוחה. הם לא רצו לרדת למצרים. הם ראו את השעיבוד. אומר החיים הקדוש. הלב אשר כולם קיבלו באהבה. בואו נעשה עולם מה שאתה רוצה. נלך לעבוד, נלך לעבוד, נלך לסבול, נסבול. אדם מגיע לאיזה מקום, יודע הולך לסבול שם. נעשה עולם מקבל את זה באהבה. תראה, אתה לא תסבול פה, אתה תהנה פה. קבל את זה באהבה, השם. אשתו לקחה אותו לזה שבת חתן. הגיע לשם, רואה קר בחדרים. האוכל לא טעים, וואי וואי וואי, אכלתי אותה השבת. קבל את זה, אז השבת נסבול, אז מה קרה? שבת אחד נסבול, מה? קבל את זה באהבה. ככה? תראה איך אני אדאג לך, אומר השם עכשיו. זה נקרא סמד איסורי קיבולי. לכן, תחזק כולנו תמיד בהשגחה פרטית. שזה עיקר הכל.
כל מה שקורה איתנו זה השם, פיקוח של השם יתברך. כל השם עושה לטובתנו, כל השם עושה למעננו. כי טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. הוא באמת לעולם כי טוב. הוא אף פעם לא עשה לנו רע. זה עיקר היהדות שלנו. להתחזק באמונה הזאת, קדוש ברוך הוא יגלה אותנו ברחמים, יגלה אותנו בחסד, שובך לציון ברחמים. רק באמונה אנחנו צריכים להתחזק. רק אמונה. שכל, יש בדור הזה בלי סוף, ברוך השם. יש שכל בלי סוף. הדור הזה מלא שכל. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה אמונה, רוצה לב. רוצה לבבות שיאמינו בשם יתברך. הקדוש ברוך הוא רואה לב שמאמין בו, מצאת את לבבו נאמן. מה זה נאמן? אף פעם לא חושב מחשבה רעה על השם. מה שהשם עשה לי, נכון, זה טובתי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנן בן עקשיא אומר, קדוש ברוך הוא זוכר אצלו לומד תורה ומצוות, שנאמר, נחפה את זה מה צדקו, בליל תורה וידי. אמן.